Hola, bienvenidos. Hoy vamos a hablar de una nueva película que se estrenó recientemente sobre la masacre del 7 de octubre que se llama Volveremos a Bailar y estamos en comunicación con su director que es Yariv Moser. Shalom Yariv, Shalom, Shalom, Koltob, Viajasle Lanesibot. Kamuban, Kamuban. Ya o sea, תקופות קשות עכשיו בישראל אבל ישראל כמו שרואים יכולה להתמודד וטוב מאוד טוב ספר לנו קצת מה אפשר למצוא בסרט שלך זה סרט שחוזר אל השבעה באוקטובר ומתמקד uh, בטבח הנורא שקרה בפסטיבל המוזיקה, מוזיקת הטראנס נובה, eh, שהיה בשיתוף פעולה עם הפסטיבל הברזילאי אוניברסו פרללו. Mm -hmm. uh, אירוע טבח שקרה במסגרת כל אירועי הטרור שקרו באותו יום של השבעה באוקטובר, אבל אני מתמקד רק שם, uh, ומספר בעצם uh, דקה אחרי דקה את הסיפור של... Uh, דרך עיניהם של חמישה עשר שורדים שכל אחד מביא את הזווית הייחודית שלו על, על, על מה שקרה לו מלפני המסיבה תוך <אח> כדי עד לרגעים שאנשים ניצלו ובעצם הם מספרים על כל מי שהיה איתם חלק לא בחיים חלק חטופים ובעצם ככה מבינים את כל הסיפור שקרה שם ואז מה, מה המטרה שלך אה, עם הסרט הזה? זה, מה, מה המטרה להגיע ל ל ל לכל העולם? מה בדיוק המטרה? אני חושב ש שכבר מהרגעים הראשונים אה, היה ברור שהרבה מאוד אנשים בעולם מתכחשים ל... לזוועות שנעשו ב, ביום הזה. זאת אומרת, אפילו מנסים במידה מסוימת להצדיק את, את ארגון חמאס, לנסות להסתכל עליהם כסוג של לוחמי התנגדות, <דיר> או כסוג של, סליחה על הרעש, <דיר> ניסו להצדיק את מה שקרה שם, להכחיש התחילו להעלות כל מיני תיאוריות קונספירציה. Mm -hmm. ולי היה ברור שהאמת צריכה לצאת לעולם, האמת צריכה להיאמר, האמת צריכה להיראות, וזה תפקידו של קולנוע דוקומנטרי טוב, להביא, להביא את האמת באופן כזה שלא יהיה ניתן לערער על זה. ומה שרואים בסרט, זה, זה קשה מדי, היה קשה לך אפילו אה, אה, לעשות את זה, את הסרט? כמובן שלי היה מאוד חשוב uh, לשלב חומרים קשים, חומרים שצולמו על ידי uh, חמאס בעצמם. די mm -hmm. uh, מדהים, mm -hmm. אבל uh, כל uh, מחבל חמאס uh, היה לו מצלמת גופרו, שבעצם mm -hmm. הם עשו את זה בשביל לתעד את מה שהם עושים, אבל גם בשביל להפיץ את זה אחר כך, הם התגאו במה שהם עושים. Uh, ואני חושב שזה כן חשוב להתמודד גם עם הדברים הקשים שרואים באותו יום. לא חושב שהסרט הולך עם זה רחוק מדי, אני חושב שזה עדיין בר צפייה ואפשר להתמודד וצריך להתמודד בעיקר כדי להבין, להבין בדיוק מה קרה שם וזה כן, זה אומר שחלק מזה זה להיחשף גם למראות הקשים ולזבעות שנעשו בשבעה באוקטובר. אתה, אני קראתי שאתה אמרת שביקשו ממך לא להגביר את חמאס, את החמאס, כארגון טרור. מה, מה הרגשת יותר רגע? למה, למה עשו את זה? אז הסרט נעשה בשיתוף פעולה עם גופים בינלאומיים מאוד גדולים, שזה דבר ייחודי, יוצא דופן, וזה בעצם מה שקיווינו ורצינו. <אח> רצינו שהסרט הזה יגיע לכמה שיותר אנשים בעולם, וכש... רשת ה-BBC הבריטית החליטה להצטרף להפקה של הסרט, זה היה הישג גדול מאוד, בעצם זה שהסרט שודר בפריים טיים באנגליה לפני מספר ימים לעיני מיליוני צופים בריטים, זה הישג עצום, אני עוד לא רואה את זה קורה בהרבה מדינות בעולם, בינתיים אנחנו מצליחים לעשות את זה בגרמניה, באוסטרליה, כמובן בארצות הברית וקנדה באמצעות פרמונט uh, פלוס, אבל... Uh, זה, זה הישג גדול, ואני אני מאוד, אני אסיר תודה ל-BBC שעשו את זה. בהמשך לשאלה שלך, היה רגע שבו ה-BBC עדיין מתקשים להגדיר את חמאס כארגון טרור, והבעיה שלהם הייתה לא כאשר השורדים שמתראיינים בסרט אומרים, מגדירים את חמאס מחבלים, אלא כאשר מופיעות שקופיות אינפורמטיביות על המסך. Mm -hmm. שעליהן אנחנו מגדירים בצורה עובדתית את חמאס כמחבלים, כטרוריסטים. Mm -hmm. שם היה mm -hmm. דין ודברים שנמשך yeah. הרבה מאוד זמן, כשבסופו של דבר נשארה רק שקופית אחת כזאת, שבה צה"ל אומר שמדובר okay. בטרוריסטים, וככה זה יוצא שה-VBC כאילו לא מגדיר את חמאס כארגון טרור. אבל בסוף זה אותו סרט, הוקרן בפני הקהל הבריטי, ואני אומר שהקהל הבריטי ישפוט בעצמו את הזוועות שחמאס עשה ויגיד בעצמו אם זה לא ארגון טרור, וזה ארגון טרור. נכון, נכון מאוד. כבר הגיעו לך כמה הודעות מאנשים שראו את הסרט, מה אמרו לך? ההודעות מאנגליה הן מדהימות, אין הן קהל שהוא לא ישראלי ולא יהודי, אנשים שפשוט נחשפו וכותבים לי הודעות שמודים לי על הסרט הזה, ומודים שחשפתי את הפרצוף האמיתי של חמאס. Mm -hmm. אחת הכותרות הבר... באחד העיתונים הבריטים הייתה מדוע רק עכשיו הראיתם לנו סרט כזה לקהל הבריטי שמראה לנו באמת מי אלה חמאס. אז, אז אני חושב שהסרט הזה עשה הרבה באנגליה. היה מישהו ששינה את דעתו אולי, שאמר לך זה תמיד חשוב. אני, תשמע, אני לא יודע עד כדי כך, לא חושב שמישהו כתב לי בצורה כזאת כרגע, אבל אני חושב שצריך לתת לסרט את הזמן לעשות גם את זה. ומה המסר? כי קודם דיברת על האנשים שמחישים או מצדיקים, אני חושב שהחשה זה של, זאת זוג של... Uh, הצדקה, uh, זו פשוט דעתי בלבד, אבל uh, מה, מה המסר שלך לאנשים שעדיין מכישים uh, את כל הזוועות שהיו, uh, שהתרחשו שם בשבעה לאוקטובר, והם, uh, לאנשים שבכלל שמצדיקים את זה כמובן? אני חושב שהעולם צריך להתעורר ולהבין שאנחנו um, עומדים מול ארגון טרור מזעזע שמקבל את ה... את הכסף שלו, הוא חלק מה, מה, מאיראן, שכל מטרתה וכל מטרת הארגון הזה חמאס הוא להשמיד את מדינת ישראל ואת העם היהודי. למעשה ביום הזה של השבעה באוקטובר חמאס לא הבדילו בין אה, אה, מוסלמים, נוצרים ויהודים, הם פשוט ירו וטבחו לכל עבר ולקחו חטופים, גם תאילנדים בודהיסטים או אני לא יודע איזה דת הם מאמינים, זה לא עניין אותם. הם, חמאס הוא, הוא, הוא איום על החברה המערבית בכללותה, על העולם המערבי בכללותו, על האנושות. אם אנחנו לא נתעורר ונבין שצריך להכחיד ולהשמיד את חמאס וארגונים דומים לארגון הזה ולהעלים אה, אותם מהעולם שלנו, אז העולם שלנו יהיה בסכנה. ואת כל זה אני אומר, אם, אה, אם הבדל ברור ועצום בין חמאס לבין העם הפלסטיני. אני חושב שהעם הפלסטיני הוא קורבן של חמאס. והעם הפלסטיני צריך להשתחרר מכבלי חמאס. אם הוא רוצה יום אחד לחיות בשלום במזרח התיכון, הוא צריך להכיר בקיומה של מדינת ישראל. ואני מקווה שכשהיום הזה יקרה, אז יהיו לנו מנהיגים מספיק אמיצים לאמץ דרך של שתי מדינות לשני עמים, מדינה פלסטינית לצד מדינה ישראלית. זה בעיניי הפתרון, ואני מתפלל ליום הזה. יופי. ונקווה שזה יקרה, האמת. כי עכשיו יש אפילו, נכון, צלות עם... עם חיזבאללה בצפון, אז זה נראה שזה לא... שאין סוף כמעט מה שקורה היום. אבל כן, באמת נקווה שזה יקרה. וכל זה מה שקורה עכשיו כמובן זה לא, לא קורה סתם. ולסיום, איך אפשר לראות את הסרט לאנשים כמובן שהם מחוץ לישראל, מחוץ לאנגליה, אנשים שהם בארצות הברית, איפה אפשר להיות? אז, אז כרגע אני יודע שהסרט מופץ על ידי פרמונד פלוס בארצות הברית, קנדה, mm -hmm. צפון אמריקה, okay. BBC באנגליה, באוסטרליה, בגרמניה, בספרד, אני עוד לא יודע, אני יודע שיש עכשיו משא ומתן להפיץ אותו בדרום אמריקה, ואני מקווה שזה יקרה ממש בקרוב. אוקיי. טוב, תודה רבה, יריב. תודה רבה על הרעיון. תודה רבה על הבמה הזאת. להתראות באמת, לשמור על עצמך. תודה. יאו תיאס, מוצה אגרסיאס, פורטר אי. יצחק יאו תיאס, עתה